ניתוח של מתיחת בטן הוא נועד להסיר את עודפי העור שקיימים באזור החלק התחתון של הבטן וגם להדק את השרירים. אפשר להגיד שבעצם יש שתי קבוצות של אנשים שנזקקים לניתוח. הקבוצה הראשונה היא נשים לאחר שהם סיימו את תוכנית הילודה, לאחר שהם ילדו והיו בהיריון. ההיריון גורם למתיחה של הבטן, וכשלאחר ההיריון היא לא תמיד חוזרת להיות כמו שזה היה לפני הניתוח. לפעמים יש מרווח בין השרירים, שזה גורם לבטן שהיא יותר עגולה ופחות שטוחה. קבוצת המנותחים השנייה שעוברת את ניתוח מתיחת הבטן הם אנשים שהם לאחר הרזיה. היום אנחנו רואים יותר ויותר אנשים שמרזים כמויות מאוד גדולות של קילוגרמים, ורואים את ההרזיה הזו בגוף. אנחנו רואים שיש להם הרבה עודפי עור, ובעיקר האזור שהוא מאוד מאוד בולט זה באזור הבטן. בניתוח של מתיחת בטן לאחר הרזיה אנחנו מסירים את עודפי העור, ולעיתים אנחנו צריכים לבצע ניתוח שנקרא מתיחת בטן היקפית, שבו אנחנו צריכים להסיר את עודפי העור גם באזור הגב. בניתוח בעצם אנחנו מסירים את עודפי העור וגם מטפלים בשרירים הרפואיים על ידי הידוק של השרירים בתפירה שלא רואים אותה, היא תפירה מתחת לעור. התפירה הזו נותנת בעצם מראה של בטן שטוחה. הניתוח הוא מבוצע בהרדמה כללית, הוא נמשך כשעה וחצי. לאחר הניתוח צריך להישאר לילה אחד באשפוז, וזמן ההחלמה הוא כשבועיים. כשאני ממליץ להשתמש בחגורת בטן למשך חודש לאחר הניתוח, ובעצם אפשר לחזור לפעילות רגילה כמעט מיד. ההגבלות הן בעיקר לגבי פעילות ספורט מאומצת, ריצה, קפיצה והרמת מסעות כבדים.